האנשים שגרים ברחוב הם קודם כל מאבדים אמון ואמונה בכלל, גם כלפי החברה, גם כלפי אלוהים, גם כלפי עצמם. הבעיה הכי גדולה כשבן אדם נמצא ברחוב זה שהוא לא אוכל, זה שהוא לא שותה והוא לא מתקלח. להציל אותם זה חשוב. הם חלק מהחברה שלנו, הם חלק מהעם שלנו, פשוט הם נמצאים במצב לא טוב. חשוב לעזור בכדי לעשות אותו ולהפוך אותו להיות פרודוקטיבי וחלק מהחברה. ברחוב זה לקח בערך עד גיל 13, ואז באיזשהו שלב אתה פשוט מאבד אמונה כלפי אנשים. ועכשיו דוקטורט, והדוקטורט שלי אני עושה על תוקפנות נוער. אז כשפתחתי את המיזם החברתי הזה, התחלנו לגייס כל מיני כספים וכל מיני דברים בכדי להביא אוכל. ידענו שבכדי ליצור קשר עם אותם אנשים שיבואו אלינו לבית, שכבר איבדו את כל האמונה כלפי מוסדות, אנחנו צריכים להגיע עם ידיים לא ריקות, לתת להם כלי נכון להשתמש עם אותו כלי שבעצם לקט ישראל מציעה. For me, it saved my life. It's like paradise for me. אז אנחנו בעצם ניגשים אליו, לאט לאט יוצרים איתו קשר. פעם אחת נותנים לו סנדוויץ', פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית. You come here, he's not say you must pay money, you must pay something. You, first you leave, after come social working and help. ואז פתאום מתחיל להבין שאנחנו לא אנשים רעים, שיש מיטה, שיש טלוויזיה, שיש מחשב. לקט ישראל זה כלי, שבזרת הכלי הזה אנחנו יכולים להגיע לכלל דרי רחוב, כי קודם כל צריך לתת לבן אדם למלא את הבטן שלו, לשתות, ואז להתחיל איתו כל השיקום החברתי ותהליך טיפולי. Food very good, like restaurant. מסתכלים שאנשים שכבר יש להם משפחה, הם כבר מתנהלים איזושהי דרך יותר פרודוקטיבית חזרה לחברה. Here you have help from David. He's like Son of God is help all people. המוטו שלי בחיים, שזה בעצם משהו שרכשתי אותו במהלך החיים, זה פתיחות, כנות ונכונות. החלום שלי בעוד 5 שנים זה להרחיב פעילות שלי ליותר וליותר וליותר אנשים.